טוב, אני שמח מאוד שאנחנו עוד פעם היום אצל הפרופסור רחל אליאור. שלום וברכה. עונג גדול להיות עוד פעם בביתך. ואנחנו רוצים לדבר היום על נושא מאוד מעניין בהיסטוריה של עם ישראל, בהופעת החסידות. ואולי נתחיל מאיזשהו רקע, מה קורה שם לפני המאה ה-18, במאה ה-18 שגורם להופעת החסידות? העובדה המרכזית שקשורה לצמיחת החסידות היא העובדה שהיהודים חיים בגלות. הגלות העלתה צורך בפירוש והבנה. היינו בגלות לא שנה ולא שנתיים ולא 100 ולא 200, היינו בגלות בזמן התחלת החסידות כ-1700 שנה. היהודים היו כולם בשלב הזה שייכים לעולם המסורתי. מייסד החסידות ישראל בעל שם טוב נולד בערך ב-1698-1700, כלומר במפנה המאה ה-18. סוף המאה ה-17, ראשית המאה ה-18, הוריו היו אנשים שהושפעו מרדיפות תח ותת, זה 1648-1649, כאשר הקוזאקים התחילו במרד נגד הפולנים הקתולים שהיו המשעבדים שלהם. היהודים היו באמצע. הקוזאקים שקוראים להם אוקראינים או רוטנים או פרבוסלבים, היו משעבדים כצמיתים על ידי האצולה הפולנית הקתולית, והם התחילו במרד נגד המשעבדים שלהם. היהודים היו עושי דברם של הפולנים, מסיבה אחת ויחידה, הם ידעו לקרוא ולכתוב. 99% מהאוקראינים היו אנלפביטים, הם לא ידעו לקרוא ולכתוב. והדבר העיקרי שהאצילים הפולנים היו מעוניינים בו, היה גביית מיסים. כשאתה גובה מיסים, אתה מוכרח לתת קבלה, לרשום, לחשב. היהודים ידעו היטב לקרוא, לכתוב ולחשב, ולכן לא משום אהבה יתרה, אלא פשוט מפונקציונליות, הפולנים, האצילים הפולנים הקתולים גייסו אותם כגובי מיסים מהצמיתים המשועבדים האוקראינים. היה מרד, והמרד הזה התחיל ב-1648, ונמשך, לא כמו רק שקוראים לו גזרות תחתת, 1648-1649, אלא זה באמת לקח 20 שנה. מדינות נוספות התערבו ופלשו, הטורקים פלשו, השוודים פלשו, הרוסים פלשו. פולין הייתה, הם קוראים לתקופה הזאת המבול, משום שכל כמה שנים מישהו אחר פלש, היהודים היו באמצע. התוצאה, היהודים כמובן לא לחמו אף פעם, אבל הם היו קורבנות של כל הפולשים. כל מי שפלש וקבע שהאשים אותם בבגידה בצד הקודם או בצד הבא, והם נרצחו באלפיהם. כשאנחנו מדברים על פרעות תח ותת, המחצית השנייה של המאה ה-17, 744 קהילות יהודיות נמחקו עד היסוד. הייתה לזה השפעה אדירה על היהודים, על כל הדור הזה, ועל הדור שאחריו בדיוק אנחנו יכולים להשוות, כמו שהשואה השפיעה כמובן על הדור שנרצח בשואה ונפגע בשואה, אבל גם על הדור השני ועל הדור השלישי. באותה מידה, פרעות תח ותת שהיו באוקראינה, השפיעו במידה רבה על כל מי שנולד במחצית השנייה של המאה ה-17 ועל כל מי שנולד במחצית הראשונה של המאה ה-18. 744 קהילות נכחדו לחלוטין, ויש לנו רישום שלהם בספרים שקוראים להם תית היוון, יוון מצולה, שבר ואסון. זאת אומרת, התחושה הייתה של אסון נורא. זה נתפס כשואה, כחורבן נורא של העם היהודי. וזה היה הרקע לצמיחה של שתי תנועות מיסטיות שקמו אחת אחרי השנייה. התנועה הראשונה הייתה השבתאות, שקמה ממש בעקבות 1648-1649, אז שבתאי צבי, שנולד 20 שנה קודם לכן, התחיל להתנבא כמשיח. והוא התחיל לעסוק במשיחיות, באופן שכל זמנו מוקדש לכך, כאשר הוא קרא את הספר של נתן נטע הנובר מזסלב, שאחד מהניצולים של הפרעות, שכתב את הספר יוון מצולה, והוא פירט בו את הזוועות המחרידות, שעשו הקוזאקים ליהודים ואחריהם הטטרים שלקחו אותם בשבי, ושבתאי צבי קרא את הספר הזה, שנדפס ב-1653,
והוא החליט שהוא גוזר על עצמו תענית, כמו מסוג שאדם מתענה בתשעה באב, הוא לקח את מגילת איכה והוא קרא אותה, וקרא אותה, ושר אותה, ובכה אותה, והוא אמר שהוא לא יפסיק עד שאלוהים יצא ממסתריו ויגאל את העם היהודי, כי תכף לא יישאר את מי לגאול. אני חוזרת, 744 קהילות נכחדו לחלוטין, והתחושה הייתה שלא נשאר עם יהודי. זה היה הרקע לעליית השבתאות, והשבתאות, המשמעות הראשונה שלה הייתה בקשה לגאולה נוקמת, שהמשיח יגאל, שאלוהים יגאל, אבל לפני הגאולה שהוא ינקום ברודפים. הם אומרים במפורש, שבתאי צבי אומר במפורש, אני יוצא לנקום בממלכת פולין, יותר מכל עם אחר, בגללם אנחנו נהרגנו ונחרבנו, והיו קשרים אמיצים בין טורקיה לבין אוקראינה, ממלכת פולין-ליטה, משום שטורקיה כבשה בשליש האחרון של המאה ה-17 את פולין, בין הסכם בוצ'אץ' להסכם קרלוביץ', זה 30 השנה האחרונות של המאה ה-17, טורקיה כבשה את אוקראינה, והקשרים בין ערי טורקיה העות'מאנית לערי אוקראינה, שאז קראו להם פודוליה וולין וגליציה, הקשרים האלה היו מאוד אמיצים. אבא של מייסד החסידות, אליעזר, אביו של ישראל בן אליעזר בעל שם טוב, היה בין השבועים שהטטרים לקחו בעקבות הפרעות של תח ותת. הטטרים עשו הסכם עם המנהיג של האוקראינים, של הקוזאקים, והם אמרו שלאוקראינים, הקוזאקים, מותר להרוג ומותר להרוג ולקחת שלל מכל מי שהם רוצים, כל עוד הוא לא נוצרי. ואילו לטטרים מותר היה לקחת כל שבוי שהם רוצים, אבל לא נוצרי, כן? כלומר, מי נשאר שם לא נוצרי? נשארו היהודים. אז את היהודים היה מותר לקחת בשבי, ואת היהודים מותר היה לשדוד. עכשיו, את הפולנים, הקתולים, היה מותר להרוג, בגלל שהם היו המשעבדים. אבל אי אפשר היה לקחת אותם כשבועים. את היהודים אפשר היה גם להרוג וגם לקחת כשבועים. הרקע היה טראומטי ונורא. השבתאות צמחה במחצית השנייה של המאה ה-17, החסידות צמחה בשליש השני של המאה ה-18, בזיקה ישירה לפרעות ולטרגדיות שהיו זכורות היטב. הספר שקוראים לו יוון מצולע, והספר שקוראים לו טיטה יוון, למה לשני הספרים קוראים יוון? המילה יוון בעברית היא בוץ, היא באה מספר תהילים. בוץ, ביצה, משהו ששוקעים בתוכו, אבל בעברית כותבים אותה בדיוק כמו שכותבים את המילה יוון, יוד וו נון, שהמשמעות שלה היא היוונים, מה שאנחנו היום קוראים גריק אורתודוקס, כלומר אלה שקיבלו על עצמם את האמונה הנוצרית המזרחית הפרבוסלבית, שאנחנו קוראים להם גריק אורתודוקס, הם קוראים לעצמם רוסים פרבוסלבים, אבל זה אותו דבר. היוונים האוקראינים הם אלה שהרגו את היהודים ולקחו אותם בשבי, ונגדם היה הכעס הגדול. מייסד החסידות וכל בני זמנו קראו את הספרים האלה. הם חוו את הטרגדיה דרך הקריאה ודרך הזיכרונות של ההורים ודרך הזיכרונות של כל הערים שחרבו, והם ביקשו תשובה. הם שאלו למה. עכשיו, הם ידעו היטב מה הרקע הפוליטי. הם ידעו היטב שיש מתח גדול בין משעבדים למשעובדים, פולנים קתולים ואוקראינים פרבוסלבים. הם ידעו היטב שהיה אי צדק גדול בצורה שגבו מיסים אלה שבאמת הם נתנו את רוב היבול שלהם ורוב העבודה שלהם לאצילים הקתולים. הם ידעו את זה, אבל זה לא היה מבחינתם הסבר ללמה כל כך הרבה יהודים נרצחו, ומדוע כל כך הרבה יהודים הלכו בשבי, ומדוע כל כך הרבה ערים ועיירות יהודיות נחרבו עד היסוד. הם פנו לשמיים לבקש תשובה. עכשיו, זה פרקטיקה יהודית עתיקה. מאז חורבן בית שני, בעלי ההיכלות עלו לשמיים לשאול את אלוהים, על מה ראית ככה? מה ראית להחריב את עירך ומשכן כבודך והקורבנות והמקדש וכל זה? זה אולי התחיל אפילו קודם יחזקאל. הנביא יחזקאל שהיה כהן, תיאר בספר יחזקאל את חזון המרכבה כדי להבטיח לשומעים בגלות בבל שלמרות שהמקדש הארצי בית ראשון נחרב, בשמיים יש מקדש.
כי זה מה שהוא מתאר בחזון המרכבה. מרכבה זה מרכבת הקרובים במקדש. אחרי חורבן בית שני, רבי עקיבא ורבי ישמעאל מתוארים בספרות ההיכלות, כמי שעלו לשבעה היכלות עליונים, כדי לשאול על מה ולמה, למה נחרבה ירושלים. התשובה הייתה כדי להחריב את רומא. כאילו, כדי לאזן בין הצורך להחריב את רומא, היה צריך להחריב את ירושלים. כלומר, החשבונות שיהודים בעלי נטייה מיסטיטוסים, הם לא חשבונות פוליטיים. הם מבינים היטב את כל הנתונים הפוליטיים של הזמן. כמו שהם ידעו למה רומא החריבה את ירושלים מבחינה פוליטית, היטב הם ידעו את זה. אבל זה לא היה תשובה מבחינתם. בדיוק השם שהם ידעו שנבוכדנצר החריב את בית ראשון, בגלל הסכסוך עם מצרים והעמדה שישראל נקטה לטובת מצרים ונגד בבל. אבל זה מבחינתם בטל בשישים. כלומר, הנסיבות הגיאופוליטיות שהיו כמובן רבות משמעות, אינן מספקות תשובה לשאלה על מה אלוהים עשית ככה, או איך ישבה בדד העיר שהייתה שרתי בגויים. על אותו משקל בדיוק, שבתאי צבי שואל את אלוהים, למה הוא מחכה כדי להציל ולגאול את עמו, והבעל שם טוב אחריו, כמעט 100 שנה אחריו, שואל, על מה אלוהים אתה מחכה, למה אתה מחכה, מתי יבוא המשיח. החסידות כתנועה מיסטית, מתחילה בגדול בסביבות 1747, כשישראל בעל שם טוב עולה לשמיים בעקבות עלילת דם, ואני תכף אסביר מה זה עלילת דם, כדי לשאול את המשיח בשמיים על מה ראית, או להבין בשמיים. הוא שואל שניים, את המשיח ואת האנטי משיח, את סמאל, על מה ראית שאחרי שהצלחת שבעלילת הדם היהודים שהשימו אותם לשם התנצרו כדי להציל את נפשם, על מה ראית להרוג אותם? הרי את הנפשות כבר זכית, מה אתה מרוויח מלהרוג את הגופים? ואז סמאל עונה לו בעלייה שלו לשמיים, אם לא הייתי הורג אותם, כולכם הייתם מתנצרים. כלומר, אנחנו צריכים להבין את הרקע הדרמטי לעליית החסידות בדיוק במשולש הזה. מצד אחד, עלילות דם איומות. דובנו ודינור קבעו שלא הייתה מעולם, באף תקופה, בהיסטוריה היהודית, כל כך הרבה עלילות דם כמו שהיו במאה השנים שבין בערך 1668 ל-1768, פחות או יותר, המאה השנה של העשורים האחרונים של המאה ה-17 עד לעשורים האחרונים של המאה ה-18, היו 100 עלילות דם מתועדות. זה דבר שלא היה כך. עכשיו, מהי עלילת דם? עלילת דם, דבר ראשון אני רוצה להגיד עליה, שהיא לא כתובה באף מילון אנגלי. התרגום הוא blood libel. blood libel זה כפשוטו עלילת דם. blood זה דם ולibel זה עלילה. אבל אם תחפש באיזשהו מילון אנגלי את הניב, מילון אנגלי מודפס, את הניב blood libel, לא תמצא. למה? איך הם קוראים לזה? הם קוראים לזה ritual murder, כלומר רצח פולחני. הנוצרים באמת האמינו, ולצערנו הרב יש עד היום כאלה שמאמינים, שהיהודים היו רוצחים ילדים קטנים כדי להשתמש בדם שלהם לאפיית מצות. אין צריך להגיד שזה עלילת בדים, זה עלילת שקר, זה הבל. כי אפשר להאשים את היהודים בכל דבר שרוצים. היו לנו שקרנים שלנו וגנבים שלנו ורוצחים שלנו, בוודאי. אבל מעולם לא היה יהודי שרצח ילד כדי להשתמש בדמו לאפיית מצות. כי אפילו בור ועם הארץ יודע שמצות אופי מלחם ומים בלבד. לא מלחם, מקמח ומים בלבד, ואסור ליהודי, לכל יהודי שהוא, לאכול דם משום סוג שהוא, בוודאי לא דם אדם, הרי כל חוקי הקשרות. דם של חיה. ודאי, כל דם מכל סוג שהוא אסור ליהודי לגעת בו, זה הרי כל הרעיון של חוקי הקשרות. אתה מדיח ומכשיר וממליח כדי שלא יהיה דם. להאשים את היהודים שהם משתמשים בדם ילדים לבישול או לאפייה או לשתייה, זה האשמת שווא שכולה ב-100% שווא ושקר ודיבה. אבל הפולנים הנוצרים, בין האוקראינים פרבוסלבים ובין הקתולים פולנים, האמינו בזה, כי הישועים הפיצו את הדיבה הזאת. הישועים היו מסדר קתולי שנוסד במאה ה-16,
והוא עסק בהפצת שטנה נגד היהודים. הוא עשה חוץ מזה הרבה דברים טובים, הם היו חשובים בענייני חינוך ותרבות, אבל היה להם סוג של שנאה נוראה נגד היהודים, והם הרגישו שכדי לגבש את היחד הקתולי, הם צריכים למצוא אויב, והאויב המתאים היה היהודים. פרוטסטנטים מצד אחד, יהודים מצד שני, ואת היהודים האשימו, את היהודים האשימו בעלילות דם. עכשיו, לחגיגה הזאת הצטרף גם מרטין לותר במאה ה-16, גם הוא שמאוד קיווה שהיהודים ילכו בעקבותיו אחרי שהוא פרסם את התרגום הגרמני של הברית הישנה והברית החדשה, והוא נורא התאכזב מזה שהיהודים אמרו לו שאין להם שום עניין להתנצר, לא לנצרות הקתולית ובוודאי לא לנצרות הפרוטסטנטית. אז הוא הפך את אורו והוא האשים אותם ברצח ילדים ובחילול לחם הקודש ובהרעלת בארות. כלומר, לא היה גבול להאשמות השווא נגד היהודים. אני מדגישה את העניין הזה כדי להבין למה היה צורך במחשבה מיסטית. הכלל הוא כזה. וזה אני אומרת כחוקרת של המיסטיקה היהודית לדורותיה. אין שום צורך במחשבה מיסטית כאשר המציאות מתקבלת על הדעת. כאשר המציאות סבירה. עכשיו, אני לא מבקשת מציאות טובה. אני אומרת מציאות סבירה, שאדם יכול להקים משפחה, להינשא, לגדל ילדים, למצוא פרנסה, אפילו בתנאים מצומצמים מאוד, זו מציאות סבירה. מה שיעקב אבינו ביקש, לחם לאכול, בגד ללבוש, קורת גג מעל לראשי, זה מה שהיהודים ביקשו, לא יותר. אבל ברגע שהיה ריבוי עצום של עלילות דם מצד אחד, וחורבן קהילות נורא מצד שני, ומלחמות אחת אחרי השנייה באזור הזה של ממלכת פולין, ליטא וטורקיה מצד אחד, וגבול שוודיה, רוסיה מצד שני, המציאות הייתה קשה מנסו באופן מיוחד. ואז, ובגלל זה, בגלל הקושי הגדול של המציאות, פרחה המחשבה הקבלית ושגשגה המחשבה המיסטית, והייתה תחייה עצומה לעניין במה אומרים בשמיים, מה קורה בעולמות עליונים. כי מה שקרה בעולם הזה היה אבסורדי מכדי לראות אותו כמתקבל על הדת. אפשר לראות את זה כמו כפות מוזניים. ככל שהמציאות נוראה יותר, אבסורדית יותר, המציאות ממשית לגמרי, האשמות שווא, עלילות דם, הריגה, הוצאות להורג, חורבן קהילות, ככל שהמציאות רעה יותר, ככה הצורך במחשבה מיסטית גדול יותר. מה זה מחשבה מיסטית? מחשבה שאומרת שאת פשר המציאות צריך לחפש בשמיים, בחשבון מטה-היסטורי, בחשבון על-היסטורי, כי מה שקורה בארץ זה רק הקצה שאנחנו רואים של מלחמה קוסמית הרבה יותר גדולה, בין כוחות הטוב לכוחות הרע, בין בני אור לבני חושך, בין היהודים לנוצרים וכן הלאה. ומדובר פה תמיד, הרעים זה לא כל בני דת מסוימת, אלא בני הדת המסוימת שרודפים והורגים וזה. כששבתאי צבי יצא לנקום בנוצרים, הוא לא יצא לנקום בכלל בנוצרים ככלל, אלא בנוצרים מפולין ואוקראינה שרדפו והרגו יהודים. זאת אומרת, הבני חושך אלה הרוצחים והרודפים באופן קונקרטי ולא הקהילה כולה. היהודים היו נרדפים מאוד, וככל שהם היו נרדפים יותר, ככה היה צורך עמוק יותר במחשבה מיסטית וביצירה מיסטית, ובאנשים שיכולים לגלם את המחשבה המיסטית בהווייתם. נחשוב על היצירה המיסטית כתווים של מוזיקה, וכמיסטיקן כמנצח על המוזיקה. כלומר, המוזיקה כתובה. המוזיקה היא הספרות המיסטית. היא כתובה בספרות ההיכלות, היא כתובה בפיוטים המיסטיים של ספרות ההיכלות, היא כתובה בספר הזוהר שנכתב אחרי מסעי הצלב, היא כתובה במגיד מישרים של רבי יוסף קארו במאה ה-16 על רקע כליאת היהודים בגטאות ועל רקע גירוש היהודים באיטליה וכן הלאה. היא צומחת אחרי פרעות תח ותת ביצירה השבתאית, והיא עולה ופורחת ביצירה החסידית בעקבות הטרגדיות של סוף המאה ה-17 והמחצית הראשונה של המאה ה-18. ישראל בעל שם טוב, מייסד החסידות, היה האדם שגילם את האתוס המיסטי הזה בהווייתו. כלומר, הוא ראה את עצמו כמו רבי ישמעאל שעלה לשמיים כדי לדבר עם המשיח, הוא ראה את עצמו בדיוק כמו רבי ישמעאל, גם הוא עלה לשמיים לדבר עם המשיח. הוא לקח את הדימוי של הסטרא אחרא
או סמאל מספרות ההיכלות ומספר הזוהר, הוא דיבר לא רק עם המשיח, אלא גם עם סמאל והסטראחה. סמאל זה ראשי תיבות סיטרה מסעבותה בארמית, כך קוראים לסטראחה או לסטן בספר הזוהר. שבתאי צבי דיבר עם אלוהים ועם המשיח, וישראל בעל שם טוב דיבר עם המשיח ועם הסטראחה, עם המלאכים, עם השכינה. כלומר, אלה אנשים שהפנימו את היצירה המיסטית. הם לא המציאו אותה, הם הפנימו את מה שהיה כתוב קודם. בספרות ההיכלות, בספר הזוהר, בקבלת צפת, בקבלה המשיחית, בקבלה השבתאית, והחיו אותה מחדש בהווייתם. רחל, מה ההבדל בין התנועה השבתאית, התנועה החסידית הראשונה, והקשר לקבלה? מה המשותף ומה מבדיל ביניהם? המשותף הוא ששתיהן יונקות מהמסורת הקבלית. המבדיל הוא, וזה מבדיל גדול מאוד, זה שהתנועה השבתאית רצתה, היא לקחה את ההגדרה של הרעיון המשיחי, שהיא מאוד הגדרה קלה וקצרה. הרעיון המשיחי הוא לא אדם, הוא רעיון, והרעיון המשיחי אומר ככה, הכל יכול להיות אחרת. שבתאי צבי אמר, הכל יכול להיות אחרת. בהתחלה הוא קיווה שאלוהים ישלח את המשיח. וכשהוא התאכזב והוא ראה שהמשיח לא בא, אז הוא אמר, אני אהיה המשיח. אני אתחיל לגלגל את הרעיון המשיחי. והוא ישב ובכה והתעטף בגלימה אדומה, כמו שספר הזוהר מתאר את המשיח של עטוף פורפיר האדומה, סגולה כזאת שמדם הנרצחים. והוא קרא את מגילת איכה, והוא אמר, אנחנו הופכים עכשיו את הכל. כל מה שאסור, מותר. כל מה שמותר, אסור. עכשיו, בגלל כל מיני נסיבות שגרמו לו, שהוא היה מוכרח להתאסלם, הוא לא רצה להתאסלם, אבל הסולטן הטורקי שמע במחצית השנייה של המאה ה-17, שיש בממלכה שלו, בין איזמיר לסלוניקי, יהודי שטוען שהוא המלך המשיח, בערבית ובעברית ובטורקית, המילה למלך היא אותה מילה, מליק בערבית ומלך בעברית, הוא הבין היטב את הביטוי המלך המשיח, והוא אמר, בממלכה שלי אין אף מלך אחר מלבדי. אתה בוגד במלכות, אתה חותר תחתיי, ושבתאי צבי ניסה להסביר לו שזה רק ביטוי ספרותי, אין לו שום יומרות למלוכה. אבל הוא אמר, אצלי בממלכה יש רק מלך אחד, וזה אני. וכדי שאתה תראה שבשום פנים ואופן אין לך כוונה לאיזשהו תואר מלכותי, יש לך אחת משתי ברירות, אמר הסולטן הטורקי לשבתאי צבי, או שתתאסלם הרגע על המקום ותודה שכל מה שאמרת זה הבל ורעות רוח, או שאני אתלה אותך מחר בבוקר על חצר על גדר הארמון. שבתאי צבי היה בחור צעיר, הוא לא רצה למות. אז הוא אמר, טוב, אני אתאסלם. לא היה לו שום אינטרס באמונת האסלאם ולא היה לו שום רצון להתאסלם. הוא עשה את זה בבחינת פיקוח נפש. הוא פשוט הציל את עצמו. זה היה הצעד הראשון. אבל מה שקרה אחר כך, וזה היה מפתיע לחלוטין וחסר כל תקדים, הרבה מאוד מהמאמינים שלו, ואנחנו מדברים על מאות ואלפים, לא על בודדים, התאסלמו מרצון בעקבותיו. וזה מאוד משמעותי. זה קרה בסוף המאה ה-17 ולאורך המאה ה-18, בהתחלה, 1712, אחר כך היו כמה גלגולים נוספים, מאות יהודים ומהשכבות הרבניות הגבוהות התאסלמו מרצון כדי להיות יחד עם שבתאי צבי בעולם המשיחי שהוא יצר. כלומר, הוא היה אדם קריזמטי. הוא היה אדם שהיה יכול לשכנע את השומעים שלו שהוא מייצג עולם אחר, מציאות שהכל יכול להיות אחרת. יש לנו שירות נפלאות שקוראים להם שירות ותשבחות של השבתאים. המילים אהבה וחירות חוזרות שם יותר מאשר בכל טקסט אחר בכל הספרות העברית. הם אומרים שבתאי צבי, שבתאי צבי, לנו הוא חירות הביא, שבתאי צבי אהוב בעל פני כרוב, שבתאי צבי גיבור אהוב בן חורין, הביא חירות וגאולה ליהודים. הם באמת ראו אותו כאדם שיצר עולם חדש של חירות. הוא יצר חגים חדשים, הוא ביטל את הצומות, הוא אמר שהשכינה כבר קמה, הוא יצר מיתוס שלם. והמון אנשים הלכו בעקבותיו. עכשיו, תאר לך מה הרגישו הרבנים. הרבנים היו אחוזי פאניקה. הם התחילו להחרים את כל השבתאים. ואמרו שכל אדם שמצטרף לשבתאי צבי, הוא מוכרע. אלא מה? לא כל מי שהצטרף לשבתאי צבי התאסלם. היו יהודים טובים מאוד שהאמינו בשבתאי צבי ולא התאסלמו.
הרבנים לא ידעו מה לעשות. כשנוצרה התנועה החסידית, היו הרבה מאוד אנשים שהאמינו בישראל בעל שם טוב, לא בשבתאי צבי בכלל, אבל הם קראו את אותם ספרים. הם קראו את ספר הזוהר, וקראו את כתבי היד של קבלת הארי שעדיין לא נתפסו. הם קראו את מגיד מישרים של רבי יוסף קארו, היומן המיסטי שלו, שבו הוא מדבר עם השכינה. הם קראו אותו, הוא נתפס ב-1648, וחזר ונתפס. הספרייה המיסטית הייתה משותפת לשבתאים ולחסידים. הם קראו אותם טקסטים. אבל בשעה שהשבתאים אמרו, הכל יכול להיות אחרת, ואנחנו הופכים את המצוות ומעמידים פנים שאנחנו חיים בעולם משיחי, אפילו רק יומיים בשנה, אבל כל השנה אנחנו יהודים רגילים תחת מעטה מוסלמי לכאורה, אבל יומיים בשנה אנחנו חיים לפי סדר משיחי. החסידים אמרו ההפך, אנחנו מאוד מדקדקים במצוות, אנחנו מאוד שומרים על כל העולם היהודי המסורתי, אנחנו רבנים ותלמידי חכמים ודבקים במסורת, רבים מהם היו רבנים ובעלי השכלה רבנית כמובן, אבל אנחנו מאמינים שאנחנו חיים בעולם שיש בו דיאלקטיקה של גלות וגאולה. בעינינו, העולם שבור בגלות, ואנחנו מקבלים על עצמנו לתקן את העולם. אתה ודאי מכיר את הביטוי, תיקון עולם. הם עסקו יום ולילה בתיקון עולם, והם קיבלו על עצמם כל מיני חומרות סגפניות, בהשראת הבעל שם טוב, שקיבל על עצמו את כל החומרות הסגפניות שהשכינה אמרה לרבי יוסף קארו בספר מגיד מישרים. כשאנחנו לומדים על בעל שם טוב, יש שם סיפורים ממש כאלה מיסטיים על זה שהוא מתבודד בערים, והוא עולה שמיימה, וגם לא לבד מתבודד בערים, אלא עם מישהו מיסטי. זאת אומרת, יש ממש סיפורים... כן, בשבחי הבעל שם טוב, יש הרבה סיפורים עליו, כן. וזה דומה מאוד גם לתנועה שבתאית, שיש שם הליכה למדבר, וכל מיני תופעות על-טבעיות. שוב. צריך להבדיל בין דמיון פנומנולוגי לקשר היסטורי. נתחיל מזה שאין שום קשר היסטורי בין השבתאים לבין החסידים. השבתאות מתרחשת באימפריה העות'מאנית, בין איזמיר לסלוניקי. היא מגיעה לארץ ישראל לעזה, נתן מעזה. היא מגיעה לתימן, השבתאות. כלומר, השבתאות היא תנועה על גיאוגרפית שמתפשטת מהמזרח, יוון, טורקיה, תימן, ארץ ישראל, מצרים, אוקיי? השבתאות הולכת מזרחה. ואילו החסידות מתרחשת בהתחלה, בדור הראשון והשני, בפודוליה ובולין, ממלכת פולין-ליטה. אין לה שבתאות סניפים, לא בטורקיה, לא בארץ ישראל, אחר כך קצת. לחסידות. כן, לחסידות אין סניפים. אלא בממלכת פולין-ליטה עד סוף שנות ה-70 של המאה ה-18. החסידות היא תופעה מקומית, היא בין מז'יבוז' לברודי, היא בין קליסק לג'יטומר. כלומר, אנחנו מדברים על תופעה גיאוגרפית שבגבולות ממלכת פולין-ליטה, לא יותר. השבתאות היא תופעה שהגיעה לכלל ישראל, מאלטונה ועד תימן, ממרוקו ועד יוון. זה משהו אחר לגמרי. השבתאות כהיקף של תנועה גדולה לאין ארוך מהחסידות. כי השבתאות ענתה על משהו מאוד עמוק. על ייסורי הגלות של היהודים לאורך 1700 שנה, ועל הגעגוע העמוק שלהם לגאולה. שבתאי צבי היה אדם שייצג את האפשרות לגאולה. ברגע שהוא התאסלם, כמובן שאנשים רבים אמרו, זה טעות, אנחנו טעינו, משיח שקר, אבל עד שהם הבינו את זה שהוא לא המשיח האמיתי, אלפים הלכו בעקבותיו. על זה כתב פרופסור גרשום שלום, חוקר השבתאות הגדול, את הספר הנפלא, שבתאי צבי בשני כרכים, אולי הביוגרפיה היפה ביותר שנכתבה בעברית על דמות היסטורית יהודית, יצא בעם עובד, שבתאי צבי והתנועה השבתאית בימי חייו, והוא מוכיח שם בפרטי פרטים איך קהילות ישראל ממש בכל מקום ומקום, אתה תגיד שם ארץ, אני אגיד לך קהילה שבתאית שהייתה שם, היהודים נהו אחריו. גליקל מהמלין מספרת שהחותן שלה מחר בהמבורג את תנור המצות שלו והלך לנמל והתכוון לחכות לאונייה שתיקח אותו לארץ ישראל. היהודים האמינו, התקווה המשיחית הייתה כל כך חזקה.
שבתאי צבי הצליח להמחיש את הממשות של עומק התקווה המשיחית. היהודים שסבלו בגלות 1648 שנה עד שהוא התחיל להתנבא, נאמר, חיכו מאוד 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 לגאולה. הוא ענה על הכמיהה העמוקה הזאת. הסיפור השבתאי נכשל, אבל הוא עדיין היה חי לאורך כל המאה ה-18 וגם במאה ה-19. אנחנו נחזור עכשיו לחסידות. החסידות התחילה באזורים מאוד מאוד מוגבלים, שקוראים להם פודוליה, וולין, נהר הסן מצד אחד, גבול מולדווה, רומניה מצד שני, גבול פולין, בין פולין האדומה לפולין הגדולה, פולין הקונגרסאית מצד שלישי. אנחנו מדברים על תופעה שהתרחשה בגבולות ממלכת פולין ליטא בין 1736, התחלת ההתגלות של הבשט, עד 1760 שהוא הלך לעולמו. זה ממשיך עד 1772 שהתחילו להחרים את החסידות, וכמובן ככל שהחרימו אותה יותר ככה היא התפשטה יותר. אז בסוף שנות ה-70 עולים חסידים לארץ ישראל, והחסידות מוצאת אחיזה במקומות שונים, בהונגריה, ברומניה, אבל ההתפשטות של החסידות היא לקראת סוף המאה ה-18 והתחלת המאה ה-19, בעוד שהשבתאות התפשטה בכל קהילות ישראל מסוף המאה ה-17 לאורך כל המאה ה-18. היה המשך לשבתאות, אחרי ששבתאי צבי הלך לעולמו, היה לו ממשיך, היו לו כמה ממשיכים, אחד מהם היה ברוכיה מסלוניקי, אחר כך היה יעקב פרנק. כלומר, התנועה השבתאית הייתה רחבה ורבת משמעות על גיאוגרפית, והתנועה החסידית הייתה בהחלט ממוקמת במקום אחד ולא בכל קהילות ישראל. מבחינת הפולחן, המנהגים, החסידים בהתחלה מכניסים תוכן חדש לאותם מנהגים, או שהם גם לאט לאט מביאים גם מנהגים שמתחילים להיות שונים? החסידים הם חלק עמוק מהעולם המסורתי. המשמעות של עולם מסורתי זה שכל הערכים, כל הערכים המקודשים לקהילה מקורם בעבר. עכשיו, לכל קהילה מטבע הדברים יש מנהג מקומי שלה, כי יהודים בתימן ויהודים באוקראינה, יש להם מנהגים מקומיים שונים, אבל הטקסטים שלהם הם אותם טקסטים. הן החסידים והן בתימן והן במרוקו והן בגרמניה, אדם שומר מצוות, לומד משנה ותלמוד ורמב״ם וטור ובית יוסף, הם למדו את אותם ספרים. ההלכה הייתה אותה הלכה מקודשת. היה רק הבדל אחד עמוק. ולהבדל הזה אנחנו נקרא ההבדל שבין יהודים שמאמינים בקבלה, לא בחסידות, בקבלה כמשפיעה על ההלכה, לבין יהודים שאומרים הקבלה היא עניינם של חוגים אזוטריים ולא של כל אדם מישראל. זה משמעות המאבק בין חסידים למתנגדים. אני חוזרת כדי להבהיר. אין שום הבדל מהותי בהלכה בין יהודי שגר בהמבורג ליהודי שגר במז'יבוש, מלבד כמה שאלות שנוגעות לקבלה. למשל, הקבלה אומרת שחייבים לשחוט בסכינים מלוטשות, כי הקבלה מאמינה בגלגול נשמות. דהיינו, כשאדם הולך לעולמו, נשמתו איננה עולה לצרור החיים בשמיים, אלא היא מתגלגלת כדי להשלים ולתקן את מה שהיא לא הספיקה בעולם הזה. זה אמונה של הקבלה מאז ספר הבהיר. היו שקיבלו את זה, היו שלא קיבלו את זה. אלה שקיבלו את זה, הקפידו על שחיטה בסכינים מלוטשות, כי כשאתה שוחט בעל חיים, אתה צריך לחשוב שאתה שוחט באופן פוטנציאלי נשמה של אדם מישראל שהתגלגלה בו. אז אתה רוצה להפוך את השחיטה למהירה ביותר והכי פחות כואבת שאפשר, כדי לחלץ את הנשמה שתוכל להמשיך להתגלגל או לחזור לשמיים. היו יהודים שהסכימו לכך, והיו יהודים שהתנגדו לכך. עכשיו, גם היהודים שהתנגדו לזה אמרו ככה, אני משאיר את זה ליחידי סגולה, לאנשים כמו הגאון מווילנה. הגאון מווילנה האמין מאוד בקבלה, אבל לעצמו ולחוג קטן מאוד של אנשי סגולה ואנשי מעלה, לא לקהילה כולה. החסידות אמרה לקהילה כולה. אתה מבין? ההבדל הוא לא בנוהג הקבלי שהיה מקודש, אלא בתחולה שלו, תחולה בחטא. על מי זה חל? החסידים אמרו, הנוהג הקבלי חל
על כל אדם מישראל, אנחנו מדברים פה רק על גברים כמובן, הנוהג הקבלי חל על כל אדם מישראל שמחויב בהלכה, שבוחר להצטרף לקהילה החסידית. המתנגדים אמרו, המנהג הקבלי חל אך ורק על יחידי סגולה שיושבים בקלויזים. למשל, ניקח דוגמה אחרת. המקובלים אמרו, לפי מה שכתוב בספר הזוהר, שבכל המועד אסור להניח תפילין. יש איזשהו טעם קבלי, למה אסור להניח תפילין בכל המועד. אדם מישראל כן מניח תפילין. עכשיו, אם השתייכת למאמיני הקבלה, אז פסקת לעצמך שאתה לא מניח תפילין. כל החסידים לא מניחים תפילין בכל המועד, גם אם זה אנשים רגילים מן השורה. אצל המתנגדים, רק הרבנים הגבוהים ביותר היו לעצמם פוסקים, לא לזולתם, שמותר להם לא להניח תפילין בגלל שכך כתוב בזוהר. אז ההפרש הוא על מי חלה המסורת הקבלית. הבעל שם טוב אמר, ואולי זה הדבר החשוב ביותר אצלו, הבעל שם טוב אמר, כדי לקרב את ביאת המשיח שאנחנו מעוניינים בה, כדי לגאול את העולם מגלות לגאולה, אנחנו חייבים לעסוק בהעלאת ניצוצות מכל דבר ובכל מקום, ולקבל על עצמנו מנהגים קבליים ככל שרק אפשר. עכשיו, המנהג הקבלי הרבה פעמים הוא החמרת יתר, הוא לא הקלת יתר בשום צורה, הוא תמיד החמרת יתר. למשל, הקבלה לא ממליצה על חליצה, אלא היא דורשת ייבום כי היא מאמינה בגלגול נשמות. אתה מכיר את ההבחנה בין ייבום לחליצה, כן? הקבלה דורשת שהאח של המת, של הבעל המת, של אישה שאין לה בנים, חייב להינשא לאלמנה כדי שיתגלגל רוחו של בעלה המת בילד שיוולד מהשידוך החדש. רוב קהילות ישראל העדיפו חליצה על פני ייבום, כי זה מסובך, זה שאישה הייתה נשואה לאח אחד, לא אומר שהיא רוצה להיות נשואה לאח השני, ואח השני עשו להיות נשוי, יש הרבה מאוד סיבוכים. הקבלה אמרה, בגלל האמונה בגלגול נשמות, חייבים ייבום ואסור חליצה. אז תאר לך איזה סכסוכים היו בקהילות, כאשר הקבוצה של המקובלים דרשה ייבום, והקבוצה של הלא מקובלים דרשה חליצה. בכל אופן, המתח היה על השאלה, על מי חלות ההקפדות הקבליות? על כל אדם, ככה חסידים, או על יחידי סגולה, ככה מתנגדים. כאשר ראו המתנגדים, שהחסידים מתירים לעצמם כל מיני הנהגות קבליות, הם התחילו לרדוף אותם, והם חשדו שהם שבתאים. הם לא ידעו להבדיל בין שבתאים לבין חסידים, כי שניהם קראו את אותם ספרים, שניהם קיבלו על עצמם את ההקפדות הקבליות. אבל השבתאים הפרו את החוק היהודי, והחסידים הקפידו עליו הקפדה יתרה. אבל אני לא מאשימה את המתנגדים, כי הם באמת לא ידעו איך להבדיל. הם פחדו ממה שקורה. תאר לך שיהודי מן השורה הוא רב באיזה עיר, והוא מגלה שבבית הכנסת הסמוך יש רב מקובל. הוא לא יודע אם הרב המקובל הזה הוא שבתאי או חסידי. הוא יכול היה להיות גם שבתאי וגם חסידי, כי הוא קיבל על עצמו לא לענוד תפילין בכל המועד, לאכול רק משחיטה בסכינים מלוטשות, ללכת עם, נאמר, תלית ארוכה או ציצית ארוכה, כמו שהמקובלים אמרו, ולא תלית רגילה כמו ששאר ישראל. וכשהוא ראה את המנהגים האלה, הוא אמר, כופר, שבתאי, והאדם לא היה לא שבתאי ולא כופר, הוא היה מקובל. יש לנו דוגמה טובה לזה. רב נתן אדלר מפרנקפורט, שהיה מקובל גדול ואדם גדול, הוא היה הרב של החתם סופר. החתם סופר, ראש האורתודוקסיה ההונגרית, אמר רבי הגאון שבכהונה, רב נתן אדלר, רצתי אחריו, תק פרסה, החרימו אותו בגלל שחשבו שהוא שבתאי, הוא לא היה שבתאי בכלל, אבל הוא הלך לפי מנהגי הקבלה, הוא היה מקובל ולא שבתאי. לכן לספר שלי על הבעל שם טוב קראתי, ישראל בעל שם טוב ובני דורו, מקובלים, שבתאים, חסידים ומתנגדים. המתנגדים לא ידעו בהתחלה להבדיל בין שבתאים לחסידים, והם החרימו אותם לגמרי, למרות שהשבתאים היו שונים לחלוטין מהחסידים, והחסידים שונים לגמרי מהשבתאים. לחסידים לא היה עניין בשום הפרת חוק, להפך, הם היו שומרי הלכה ומקפידים על קוצו של יוד ודקדוקי הלכה, הם רק החמירו על עצמם לפי המנהג הקבלי.
השבתאים התעניינו בפריצת גבולות ההלכה כדי להגיד שהתחיל עידן חדש. החסידים לא פרצו שום הלכה אף פעם, להפך, הם היו מאוד שמרניים ומקפידים על עצמם במצוות יותר מכל אדם אחר. אצל היהודים, אחרי חורבן בית המקדש השני, תמיד היה נהוג לציין את הקשר הבלתי אמצעי והישיר בין היהודי ובורא עולם. כן. עכשיו, אצל החסידים אנחנו רואים תופעה מאוד מעניינת, שכבר תלמידים של בעל שם טוב הופכים לסוג של צדיקים, מקימים שושלות, והיום בעולם החסידי הרבי הוא סוג של דרך לאלוהים, הוא האמצעי שדרכו מגיעים אפילו לאלוהים. איך קרה השינוי הזה? קודם כל, נדייק מבחינה היסטורית. החסידות במאה ה-18 עדיין לא הכירה שושלות. השושלות זה תופעה של המאה ה-19. מה היא כן הכירה? בדור הראשון את הבעל שם טוב, שהיה בעיני הסובבים אותו אחד בדורו. הם אמרו, אחד היה, לא קם כמוהו, ויגזור עומר ויקום. כלומר, מה שהוא אמר, עשו בשמיים את דבריו. ככה אמר מנחם מנדל מויטבסק, בעל פרי הארץ, שניסח את התחושה של תלמידי המגיד ממזריץ', שהיה התלמיד המובהק של הבעל שם טוב. אם אנחנו נסרטט כרונולוגיה מאוד מצומצמת, הבעל שם טוב חי בין 1700 נאמר עד 1760. הוא פעל כמורה, כאדם שמלמד קבוצה קטנה של אנשים, בערך מ-1736 עד 1760. זה הרבה זמן. בתקופה הזו התלמידים המובהקים שלו היו רב יעקב יוסף מפולנאה ורב דוב בר ממזריץ', והתלמידים שלהם, למשל התלמידים של דוב בר ממזריץ', שהתחיל להיות מורה מרכזי בין 1760 עד 1772, בין התלמידים שלו אנחנו מכירים דמויות מרכזיות בעולם החסידי, למשל לוי יצחק מברדיצ'ב, מנחם מנדל מויטבסק בעל פרי הארץ, ועוד אלימלך מליז'נסק, יעקב יצחק הורוביץ החוזה מלובלין, ועוד רבים אחרים שמוכרים כדמויות מרכזיות בעולם החסידי. אצלם לא היו שושלות, כלומר הם כיהנו בשליש האחרון של המאה ה-18 כמורי חסידות וכרבני ערים, ובעשור השני של המאה ה-19, כשהם הלכו לעולמם, התחיל המאבק על מי ימשיך אותם. מי שימשיך אותם כבר לא היו תלמידים ישירים של הבעל שם טוב, וגם לא תלמידים ישירים של תלמידי תלמידיו, אלא היו בנים של התלמידים. אז למשל, הדוגמה הטובה היא המאבק הגדול בשושלת חב"ד. רב שניאור זלמן מלאדי הלך לעולמו ב-1812, כשהוא לא השאיר צוואה. היו לו כמה ילדים והיה לו תלמיד מובהק. לתלמיד המובהק קראו רב ארון הלוי הורוביץ מסטרושלה. הוא היה תלמיד נפלא וגאון, והוא כתב ספרים שקראו להם שערי האיחוד והאמונה ושערי העבודה, אבל היה לו, ועבודת הלוי, אבל היה לו בן. לרב שניאור זלמן מלאדי היה בן מאוד אמביציוזי שקראו לו עמית לרבי, רב דוב בר, רב דוב בר, הבן של שניאור זלמן מלאדי, והוא חשב שהוא ראוי לרשת את מקומו של אביו. רב אהרון, התלמיד המובהק, שהיה מבוגר ממנו וודאי הרבה יותר חשוב, הוא בעל מעמד בין חסידיו של שניאור זלמן, אמר שראוי שהוא ימשיך, כי תמיד התלמידים ימשיכו, לא הבנים. אבל דוב בר אמר שהוא ימשיך. היה מאבק ביניהם, דוב בר ניצח, כלומר דוב בר הבן של שניאור זלמן ניצח, ורב ארון הלוי זז הצידה. כלומר, התחלת השושלת החסידית היא במאה ה-19, בעשור השני. אחר כך היה מאבק בין הבן של דוב בר והחתן של דוב בר, וככה לאורך שושלת חב"ד יש הרבה מאוד מאבקים, אבל יש שושלת חב"ד. השושלות האחרות, נגיד השושלת של רבי ישראל מרוז'ין, או שושלת צאנז, או שושלת בלט, זה הכל המאה ה-19. וכל אחד יש לו טענה אחרת לייחוס החסידי. זהו נין ונכד לבעל שם טוב, או זהו נין ונכד לתלמיד ישיר של המגיד ממזריץ', או לקרוב של רבי יעקב יוסף מפולנה. אבל התוצאה,
התופעה החברתית של השושלות היא דוגמה למה שאנחנו קוראים לה בלשון של מקס ובר, המיסוד של הקריזמה. הדור הראשון והשני והשלישי, זו הייתה הנהגה קריזמטית של התלמידים המבריקים ביותר, של מורי החסידות, שינקו את השראתם ממייסד החסידות ישראל בעל שם טוב. באותו זמן שפעל ישראל בעל שם טוב, היו עוד מורי קבלה וחסידות יחד איתו. היה הרב פנחס מקוריץ, היה מנחם מנדל מפרי משלן, והיו עוד אנשים, אנחנו יודעים את זה משבחי הבשט. לכל אחד מהם היה לפחות תלמיד אחד, והיו חוגים שונים במקומות שונים, שעסקו בלימוד טקסטים של קבלה ובכתיבת ספרים של חסידות. הספר החסידי הראשון נדפס בשנת 1780, אוקיי? הבעל שם טוב מת ב-1760, המתנגדים החרימו את החסידים מ-1772, כי הם אמרו שהם שבתאים. הגאון מווילנה, שישב בליטה בווילנה, החרים את החסידים שישבו במז'יבוז' ובסביבה, במזריץ' במז'יבוז', הוא החרים אותם כי הביאו לשון הרע נגדם שאמרו שהם שבתאים. הם מעולם לא היו שבתאים. יש לנו את כל הכתבים שלהם, הם מעולם לא היו שבתאים. החרימו אותם מ-1772 ואילך. וככל שהחרימו אותם, ככה החסידות התפשטה יותר, כי ברגע שמשהו אסור, הוא הופך להיות אטרקטיבי, כן? החסידות צמחה והתפשטה והתפשטה, והמתנגדים ביטלו את זמנם בחינם, כי כל החרמות של נגד החסידים, אתה יודע מה החסידים אמרו? שניאור זלמן מילדי אמר, כל השומע יצחק, להגיד עלינו שאנחנו שבתאים, אנחנו שמוסרים את נפשנו על ההלכה, על התורה, על הקדושה, להגיד עלינו שאנחנו שבתאים, הוא צודק ב-100%, הוא היה איש הלכה, הוא היה רב, הוא היה מורה גדול. הוא אמר שהגאון מווילנה אומר עליי שאני שבתאי, שהוא אומר לשרוף את התניה שלי ב-1797, הרי זה עוול שעושים לי. אני אדם מקפיד במצווה קלה כחמורה, כמו שכל מכרה יעידו עליי. אבל הרב של וילנה, אביגדור, שהיה אדם רע, הלשין עליו לשלטונות, ואמר שהוא בוגד בצר הרוסי, כי הוא העביר כספים לחסידים בארץ ישראל. היה הרבה מאוד רוע וקנאה ושנאה, אין שום דבר חדש בעם היהודי, תמיד יש כאלה ששמים רגל וכאלה שעושים טוב. החסידים עשו טוב, החסידים רצו לעשות טוב, החסידים רצו לקרב את הגאולה, החסידים רצו לקחת אחריות חדשה לגמרי, בגלל העניין הקבלי-משיחי של קירוב הגאולה, הם רצו לקחת אחריות חברתית על האנשים שחיו איתם בזמנם ובמקומם, מתוך אמונה שכל עשייה חיובית במישור החברתי היא משפיעה לטובה על העולם השמימי. כלומר, אם אתה נותן נדבה לעני, אתה מעלה ניצוץ מהקליפה לשכינה. אם אתה תומך באלמנה, אתה מעלה ניצוצות מהקליפה לשכינה. הם ראו את עצמם משתתפים במאבק בין כוחות הטוב וכוחות הרע, כשכל עשייה שהם עושים לטובה מחזקת את ידי כוחות הטוב, ולהפך, כל עשייה לרעה היא מחזקת את כוחות הרע. הם עשו כל מה שאדם רק יכול, לתרום לעזרה הדדית, לצדקה, להוראה, ללקיחת אחריות על הקהילה היהודית בכל מקום שהיה במרכז חסידי, והם זכו להיענות עצומה של אלפי יהודים שבאו מרצונם. לא הייתה שום כפייה על אף אחד להפוך לחסיד, זו הייתה תנועה וולונטרית לגמרי, והחסידים בדור הראשון של המאה ה-18, במחצית הראשונה של סוף המחצית הראשונה של המאה ה-18, וכל המחצית השנייה של המאה ה-18, החסידים התפשטו במעגלים מתרחבים והולכים, מתרחבים והולכים, וככל שהחרימו אותם יותר, המתנגדים, ככה הם התפשטו והפכו להיות לתנועה המרכזית בעולם היהודי במזרח אירופה. אנחנו כולנו מכירים את המקרה של הרבי האחרון בשושלת חב"ד, כן. מנחם מנדל, שרבים הכריזו עליו בחב"ד כמשיח. כן. יש לזה יסוד באמונה החסידית, וגם חצרות אחרים יכולים ללכת בדרך הזאת, ויש גם דוגמאות בעבר לדרך הזאת, לראות ברבי שלהם משך. השאלה הזאת מורכבת ומסובכת, ואני אתחיל אני אתחיל מזה שהייתה מחלוקת גדולה בין החוקרים.
גרשום שלום אמר במחקר שלו על החסידות, שהחסידות עשתה ניטרליזציה של הרעיון המשיחי. למה היא עשתה ניטרליזציה? כי המשיחיות השבתאית, האנטינומית, הייתה בשטח. נומוס זה חוק, אנטינומי זה נגד החוק. כלומר, הם ידעו היטב שאלפי יהודים התאסלמו באימפריה האוטומנית, הם פחדו מהמשיחיות האנרכיסטית. הם קודם כל אמרו, כרגע הנושא המשיחי זה לא נושא לדיון. אתה פותח ספר כמו התניא מסוף המאה ה-18, אין בכלל דיבורים על המשיח. אבל הייתה תקווה משיחית, כי הקבלה כולה משיחית. עכשיו, כשאני אומרת תקווה משיחית או הקבלה משיחית, לא מדובר על אדם כמוך או כמוני, בכלל לא. מדובר על הרעיון המשיחי. עכשיו, היו לעתים נדירות אנשים שגילמו את הרעיון המשיחי, וישראל בעל שם טוב, שמעולם לא ראה את עצמו משיח, ראה את עצמו כמי שדיבר עם המשיח, ואת זה הוא אמר לנו במפורש באיגרת הקודש, והוא אמר שהמשיח אמר לו שני משפטים נפלאים, הוא אמר לו, בכל אות ואות עולמות נשמות ואלוקות. זה, ואת זה הוא אמר לו, ועל השאלה, מתי יבוא אדוני, כלומר, כשישראל בעל שם טוב עלה לשמיים, לדבר עם המשיח בעקבות עלילת דם נוראה שבה הרגו את אלה שהתנצרו, והוא שאל את המשיח, מתי תבוא אדוני? תכף לא יישאר את מי לגאול. ענה לו המשיח, כשיפוצו מעיינותיך חוצה, כשאתה תלמד את בני גילך את מה שאני לימדתי אותך. איך הגיב הבעל שם טוב? הוא בכה. הוא אמר, זה ייקח כל כך הרבה זמן. איך אני אצליח ללמד את מה שאתה לימדת אותי, לבני גילי, לבני חבורתי, ולהסביר להם ולהפיץ את זה, זה עלול לקחת המון זמן. הוא בכה. ואז המשיח אומר לו, אני אגיד לך משפט אחד שאותו תלמד את כולם. וזה מה שהוא לימד. המשפט הזה הוא, בכל אות ואות עולמות נשמות ואלוקות. כן? עכשיו תחשוב על זה רגע. בכל אות ואות של לשון הקודש. כשאנחנו מדברים, כשאנחנו קוראים, כשאנחנו כותבים, כשאנחנו לומדים, כשאנחנו מלמדים, בכל אות ואות של הלשון, יש עולמות, נשמות ואלוקות. כלומר, כל העולמות כולם, לא רק העולם שאתה רואה. כל הנשמות כולם, לא רק הנשמות של בני אדם שחיים איתך, ואלוהות שממלאת את כל העולם כולו. אנחנו קוראים לזה תפיסת האימננציה החסידית, כלומר, האלוהות נמצאת בכל מקום ומקום, בשמיים ובארץ, בלשון, בשפה של כל אדם דובר לשון הקודש. אם אני לא טועה, זה רעיון קבלי מקבלת הארי. זה רעיון, תראה, כל רעיון שהבעל שם טוב מביא אותו, הוא רעיון שיש לו שורשים בקבלה, אבל הניסוח שלו הוא חדש. כל משפט בחסידות, אתה יכול למצוא איזשהו שורש וענף בספרות הקבלית. כי מה שעסקו בו החסידים היה ללמד קבלה, ללמוד קבלה. החסידות, הספרייה החסידית, היא פרשנות על הקבלה. אבל הניסוחים הם חדשים. זה כמו שגם בפרשנות ההלכה. אתה מבסס את ההלכה על היסודות הראשונים במשנה ובתוספתא, שכמובן מצידם מבוססים על המסורת המקראית ועל הרחבתה. אבל הניסוחים חדשים, הקטגוריות חדשות, כך גם בספרות החסידית. הניסוח של הבעל שם טוב, בכל אות ואות, עולמות, נשמות ואלוהות, לזה אין תקדים באף ספר עברי. אבל יש הרבה משפטים אחרים שלו, שהם ממש מילה במילה לקוחים מהאוטוביוגרפיה המיסטית של רבי יוסף קארו, שקוראים לה מגיד מישרים. זה חלק מפסוק על מלאך אדוני, מגיד צדק, דובר מישרים, זה פסוק מקראי. אני אדוני, מגיד, דובר צדק, מגיד מישרים. רבי יוסף קארו זכה להתגלות אלוהית. ובהתגלות הזאת, כמו שהוא מספר לנו, וכמו שמספר לנו התלמיד שלו, שלמה אלקבץ, השכינה דיברה אליו. ומה אמרה לו השכינה? היא אמרה לו, אל תפסיק ללמוד אף רגע. זה קצת כמו להגיד למוצרט, אל תפסיק לנגן. להגיד לרבי יוסף קארו, בעל שולחן ערוך וכסף משנה ואבקת רוחל. להגיד לרבי יוסף קארו, אל תפסיק ללמוד אף רגע. אוקיי? זה היה המשפט הראשון. ואז היא אמרה לו, אין כל העיתים שוות, קומו ועלו עכשיו לארץ ישראל. זה היה הרקע לעלייה של קארו והחברים שלו לצפת ולייסוד קבלת צפת ב-1535.
והיא אמרה לו, דע לך שכל רגע שאתה לומד ומלמד, קורא וכותב, אתה מעלה אותי, השכינה, אני השכינה, בלימוד שלך, בכתיבה שלך, בקריאה שלך, בפרשנות שלך, בכתיבת ההלכה שלך, בכתיבת הקבלה שלך, אתה מעלה אותי, אני השכינה, אני התורה שבעל פה, אני כנסת ישראל. היא עשתה צירוף של כל המושגים האלה, כל מושג בלשון נקבה, התורה שבעל פה, כנסת ישראל, השכינה, גלות השכינה, היא עשתה צירוף של כולם, ולכל זה קראו הקול הדובר, המלאך המגיד, ברוחו של רבי יוסף קארו. הגילוי הראשון היה בליל חג השבועות, 1532, כשהגיע אליו השמועה הנוראה שחברו שלמה אלקבץ, לא, סליחה, שחברו שלמה מולכו נשרף על קידוש השם במנטובה שבאיטליה. האירוע היה ב-1533, חג השבועות, כשהשכינה דיברה אליו. המוות בשריפה על המוקד של שלמה מולכו היה בנובמבר 1532. הייתה אז מלחמה גדולה בין האוסמנים הטורקים מוסלמים נגד האבסבורגים הנוצרים הקתולים, והדואר התעכב. קארו היה אז בטורקיה, מנטובה הייתה באיטליה. המידע הזה הגיע רק ב-1533, בליל חג השבועות, והדיסוננס הקוגניטיבי בין החגיגה הגדולה של חג השבועות, שבזוהר זה חג מאוד מרכזי, זה חידוש הברית, ובין הטרגדיה על מותו הנורא של שלמה מולכו, גרמה לו, לקארו, לדיסוננס קוגניטיבי, לאובדן עשתונות, ולזה שהשכינה, הוא שמע קול, והקול דיבר מגרונו, והחברים שמעו אותו, כן? ואז התחיל שלמה אלקבץ לכתוב ולפרסם את מה שהשכינה אמרה לקארו, וקארו כתב את ספרו מגיד מישרים, שאחר כך נדפס ב-1648, וזה הגיע לבעל שם טוב, והבעל שם טוב קרא את הספר הזה, וכל מה שכתוב בו, הוא הפך מדיאלוג בין השכינה לרבי יוסף קארו, שרבי יוסף קארו כתב, לדיאלוג בין השכינה ובינו. דהיינו, מה שהיה דיאלוג בין רוח הקודש, השכינה ורבי יוסף קארו, גדול אנשי ההלכה והמקובלים במאה ה-16, הפך להיות לדיאלוג פתוח בין השכינה לבין כל אדם, שהוא חסיד, כי רבי ישראל בעל שם טוב, לקח את דברי השכינה לקארו, והפך אותם להוראות פעולה לכל אדם מישראל. למשל, אם השכינה אומרת לו, לקארו, תנהג במידת ההשתוות. השתוות זה שוויון נפש, כלומר, אל תאכל ואל תשתה, ושלא יהיה אכפת לך אם אתה רעב, אם אתה צמא, אם אתה עייף, אם אתה עשיר, אם אתה עני, תהיה שווה נפש לחלוטין לכל דבר בעולם. את זה אומר רבי ישראל בעל שם טוב לכל אדם מישראל. עכשיו, קארו היה סגפן מהטבע שלו. בשבילו זה לא היה בעיה, לא לאכול ולא לשתות. אבל לסתם אדם זה כן בעיה. אבל רבי ישראל בעל שם טוב אמר, אם אתה רוצה להשתתף בהעלאת השכינה, תסתגף, תסגף את עצמך, אל תגזים באכילה, אל תגזים בשתייה, תשתדל להתנתק מחשבות על העולם הזה. את הטקסט שכתבו תלמידי המגיד, משמו של המגיד, תלמידו המובהק של הבעל שם טוב, חלק גדול מהטקסט הזה זה ממש מילה במילה מהדברים שנדפסו בספר מגיד מישרים שאמרה השכינה לקארו. ככה ההנחיות המיסטיות הסגפניות שרבי יוסף קארו כתב משמה של השכינה שהוא קרא לה המלאך המגיד או המלאך הדובר בי, זה הפך להיות להוראות הפעלה לכל אדם מישראל שיצטרף לחסידות. אתה מבין? הטקסט הקבלי מאוד, המיסטי, המיוחד, האוטוביוגרפי הזה, שקארו כתב לעצמו ולעצמו בלבד, הפך להיות טקסט לכל ישראל, דרך ישראל בעל שם טוב שקרא אותו, הפנים אותו, וחשב שהגיע הזמן להפוך אותו למסגרת לכל אדם ואדם. אם אני חוזר לנושא המשיחיות, כן. זאת אומרת, אין לנו דוגמה ישרה לעוד מישהו מהצדיקים שהוכרז כן. כמשך? כן, אתה צודק, התחלנו במשיחיות ואני הלכתי לקארו שהיה מקור ההשראה לישראל בעל שם טוב. אז התחלתי ואמרתי שישראל בעל שם טוב מעולם לא ראה את עצמו כמשיח, הוא ראה את עצמו כמי שהמשיח מדבר בו. והקודם לו שכל אלוהי דיבר בו היה רבי יוסף קארו. עכשיו נחזור
לעניין של המשיחיות החסידית. מנהיגי החסידות לא ראו את עצמם כמשיחים, אבל היו ביניהם כאלה שהייתה להם אוריינטציה משיחית, זאת אומרת תקווה משיחית גדולה, הרבה דיבור על גאולה וגלות, זה היה משותף לכל מי שעסק בקבלה. היה יוצא מן הכלל אחד, וזה רב נחמן מברצלב. רב נחמן, יש אומרים, שראה את עצמו כמשיח. רוב החסידים האחרים, בין אם היו צדיקים, בין אם היו תלמידים של צדיקים, לא ראו את עצמם כמשיחים. אבל השיח המשיחי הוא השיח הקבלי. המשיח והגאולה והשכינה וקירוב הקץ והעלאת ניצוצות ותיקון עולם, כל זה, זה השיח היומיומי בספרות הקבלית. והספרות הקבלית, דרך המיצוע והתיווך של הבעל שם טוב ותלמידי הבעל שם טוב, דוב בר המגיד ממזריץ' ויעקב יוסף מפולנה ומיכל מזלוטשוב ואחרים, השיח הקבלי הפך להיות לעניינם של כל החסידים כולם. כלומר, הדיבור על זה היה חלק מהיומיום שלהם. הם היו אומרים לפני כל מצווה שהם עושים, הנני עושה זאת למען ייחוד קודשא בריך הוא ושכינתי, ואני עושה את הייחוד למען קודשא בריך הוא ושכינתי כדי לקרב את הגאולה וביאת המשיח. אבל מה קרה בדור של מנחם מנדל שניאורסון מלובביץ', למה פתאום התחיל השיח המשיחי? בגלל שקרתה השואה. כלומר, הטרגדיה הנוראה של המאה ה-20, שלגבי חב"ד לא התחילה ב-1939. היא התחילה, הרי חב"ד כידוע לך צמחה ברוסיה. רוסיה הלבנה, ליטא, לטביה, באזורים האלה צמחה חסידות חב"ד. שניאור זלמן מלאדי, אתה יודע בוודאי איפה לאדי יותר טוב ממני ברוסיה, כן? אנחנו מדברים על החלק הצפוני, על רוסיה הלבנה, על ליטא, פלך מינסק, האזורים האלה. רב שניאור זלמן מלאדי לא עסק במשיחיות. גם היורש שלו, דוב בר, הרבי האמצעי, לא עסק במשיחיות. גם היורשים, מנחם מנדל צמח צדק, ואחר כך שלום בר, ואחר כך עוד כל השושלת המשיחית החבדית, לא בזה היא עסקה. היו להם דברים אחרים, חשובים יותר. היא עסקה הרבה מאוד במיסטיקה, היא עסקה בחוכמה בינה ודעת, בחינוך וזה. אבל מה שקרה במאה ה-20 עם הרשב, רב שלום בר, ועם הממשיך שלו, רב יוסף יצחק, ועם הממשיך שלו, מנחם מנדל מלובביץ', הוא שבמאה ה-20 קרו טרגדיות איומות לכל היישוב החסידי ברוסיה, בגלל מה שקרה עם פרעות קישינב ופרעות פטלורה והמהפכה הקומוניסטית ומלחמת העולם הראשונה ומלחמת העולם השנייה. כל הדברים האלה התרחשו בקהילה שחלק עצום מהתושבים שלה היו חסידי חב"ד, יותר מכל חסידות חב"ד מבחינת ההיקף הייתה יותר גדולה מכל חסידות אחרת ברוסיה. מטבע הדברים, בפרעות בין פטלורה והמהפכה הקומוניסטית והקרבות בין הבולשוויקים והאדומים והלבנים ומלחמת העולם הראשונה ומלחמת העולם השנייה, האובדן של החסידים שהיו שייכים לחוגי חב"ד היה נורא, נורא והיום. ורב יוסף יצחק, זה שקדם לרב מנחם מנדל שניאורסון, היה הראשון שהתחיל בשיח המשיחי. כשהוא שמע שהתחילה השואה, הוא אמר, הדרך היחידה להבין את הטרגדיה הנוראה הזאת, היא לראות את זה כחבלי משיח. ככה הוא אמר. אל תראו את זה כטרגדיה של שרירות לב, של אכזריות, של רשע. כל אלה ישנם, כמובן, אבל זה לא ההתחלה והסוף של זה. אלה הם חבלי משיח. כי למה? כי המדרש אומר, כשאתה רואה מלכויות מתגרות זו בזו, דע לך שאלה הם חבלי משיח. כמובן, מלחמת העולם זה מלכויות מתגרות זו בזו. ואז הוא אמר, אלה הם חבלי משיח. ומה קורה, מניין הביטוי חבלי משיח? זה בא מהביטוי חבלי לידה. בסוף חבלי לידה, חבלים זה איסורים בעברית עתיקה. בסוף חבלי לידה נולד תינוק. בסוף חבלי משיח, באופן בלתי נמנע, ייוולד המשיח. אז הוא אומר ככה, ההיגיון המשיחי אומר ככה, את החבלים, את האיסורים, את הסבל הנורא, את הטרגדיה, ראינו גם ראינו.
מיליוני יהודים נהרגו ונרצחו ונקברו ולא לא הובאו לקבור. את החבלים ראינו. ברור שחייב לבוא משיח. הוא האמין בזה בכל ליבו. רבי יוסף יצחק האמין בזה בכל ליבו. הוא עשה כל מה שאדם יכול כדי להפיץ את התודעה המשיחית הזאת, ובאומץ ובחוכמה ובמסירות נפש. ב-42, אם אינני טועה, אינני זוכר בדיוק מתי הגיע הרב מנחם מנדל, אבל הוא הגיע באמצע המלחמה, הבריחו אותו מאירופה לאמריקה. כשהוא הגיע לאמריקה, לארצות הברית, הוא הצטרף למחשבה המשיחית של החותן שלו, רבי יוסף יצחק, והוא המשיך בפעילות המשיחית הזאת. עכשיו, כשהמלחמה הסתיימה ב-45, והמשיח לא בא, הרב יוסף יצחק נכנס למצב נפשי קשה מאוד של דיסוננס קוגניטיבי ומחלה שקוראים לה אפזיה, שאי אפשר לדבר. הוא היה מיואש מאוד ומדוכה מאוד, והאכזבה הייתה נוראה. אבל החתן שלו, רב מנחם מנדל שניאורסון, הבין שהדרך היחידה לשקם את העולם החסידי מהחורבן הנורא שנפל עליו, זה להמשיך בשיח המשיחי. אבל עכשיו זו משיחיות חדשה. לא רק מתוך חורבן, אלא מתוך רווחה. כי החסידות בארצות הברית הייתה החסידות שחייתה בתנאים המרווחים ביותר שאי פעם היו ליהודים. יש להם חירות, יש להם שוויון זכויות, יש להם אוטונומיה, יש להם רשות לחיות לפי דרכם, יש להם הגנה חוקית של השלטון. אבל הוא המשיך בשיח המשיחי בכיוון חדש. כלומר, הוא האמין במשיחיות זו של יוסף יצחק, והוא האמין שחייבים להמשיך בשיח הזה כדרך היחידה להמשיך לחיות את העולם היהודי. עכשיו, לפי דעתי, הוא לא ראה את עצמו כמשיח בכלל. החסידים הרבים שהצטרפו אליו, אלה שחזרו בתשובה בעקבות חב"ד, שעשתה פעילות עצומה של אאוטריץ' כדי למשוך אליה יהודים מכל הקצוות, הם אלה שהפכו אותו למשיח. ככל שהוא היה חולה יותר, משותק יותר, הוא זכה לאריכות ימים, ככל שהוא היה חולה יותר, משותק יותר, גם הוא סבל מאפזיה, מאי יכולת לדבר, ככה הם הפכו אותו ליותר ויותר משיח, משיח, משיח. עכשיו, יש מלומדים שחולקים עליי, ביניהם תלמידי האהוב, דוקטור אלון דהן, שחושב שכתב דוקטורט על חב"ד, וחושב שהוא כן ראה את עצמו כמשיח, גם אחרים חושבים ככה, אבל על זה אפשר לקרוא לזה מחלוקת מלומדים. לעניות דעתי, הוא הפך למשיח בידי אלה שהצטרפו אליו, ולא הוא עצמו ראה את עצמו כמשיח, אבל לצורך העניין אין ספק שחב"ד היא התנועה המשיחית הגדולה במאה ה-20, ואגב, היא התנועה שלא מכירה במדינת ישראל ובריבונות של מדינת ישראל, כי לגבי רוב היהודים בעולם, תקומת מדינת ישראל היא המענה לטרגדיה של השואה. לטרגדיה אין ויכוח, אנחנו איבדנו 6 מיליון יהודים. אין בכלל מילים לתאר את גודל הטרגדיה, את גודל האובדן, את גודל האסון, כי גם אלה שנשארו בחיים, נשארו עם האובדן והצער והסבל, וזה נכון לגבי הרוב הגדול של היהודים שנולדו בין באירופה, בין בלוב, בין בטורקיה. כל ארצות העולם, יהודים שנפגעו מהשואה, סבלו סבל נורא. לגבי רוב היהודים, תקומת מדינת ישראל הייתה בחזקת נחמה, אולי נחמה פורטה או נחמה קטנה, על האובדן הנורא של השואה. לא לגבי חב"ד. חב"ד לא מאמינים שהמשיח הגיע. מבחינתם, המשיחיות, רק שהמשיח יגיע ותגלה הגאולה השלמה, ותיקון מלכות בית דוד, ואיקון משטר הלכה של סנהדרין, ויוקם המקדש, ויחודשו הקורבנות, אז תהיה הגאולה השלמה. כלומר, חב"ד היא התנועה המשיחית ביותר, יש לה השפעה רעה מאוד על חוגים בארץ שמאמינים בחידוש בניין המקדש, בחידוש הקורבנות ומשמרת הכהונה, חוגים שקרובים לרב גינצבורג, לנוער הגבעות, למתנחלים, הימנים הקיצוניים ביותר, המשיחיים ביותר. הגרעין של ההשפעה הוא של חב"ד, למרות שהם עצמם כמובן לא עושים את זה מלבד הרב גינצבורג, אבל ההשפעה של המשיחיות החב"דית יש לה משמעות ניכרת בארץ בזמננו ובמקומנו. תודה רבה רחל, שיחה כרגיל מאוד מרתקת. תודה לך. מקווה להיפגש בשיחות הבאות. תודה לך.